דיברנו איך נוצרת האשליה. איך אני בעצם, הרי יש את מי שאני, ואיך המחשבה אני יוצרת תעתוע. איך זה יכול להיות? כן? ואתמול דיברנו על הלבשה, ואתם תראו, זה חלק מהלבשה. הלבשה, אני מלביש שם על צורה, או אני מלביש תכונות על צורה, או מלביש את זה על מי שאני. ואחת ההלבשות, אתמול כל קצת... כל ההלבשות הן אשליות? הלבשה... מולבה, מה זה הלבשה? אני מלביש משהו על משהו אחר. לא שייך לו גם. נכון. נכון? אני שם בגד על הגוף, זה אומר הבגד הוא לא הגוף. כלומר, הלבשה הוא לא הדבר עצמו, וההלבשה מכסה על הדבר עצמו. ואמרנו שקודם יש את ההקרנה, ועל ההקרנה יש את ההלבשה. נכון. כן. מחשבה מקרינה ואז היא מלבישה. כי אני נתתי דוגמה שהלבשה היא רגשית והקרנה יכולה להיות בלי רגש. אני יכול לחשוב על השמיים, מקרין, אין רגש. רק אני אחשוב על משהו שקרה לי ואני חווה רגש. אני הלבשתי על האירוע הזה כל מיני תכונות או רגשות. ואתמול היה איזה משחק של נואנס של, תכף תראו איזה מנגנון פשוט ומתוחכם שהמחשבה אני עושה, היא עושה את זה אותו דבר על התחושות של הגוף, ואחד הדברים שהמחשבה קשה לה זה להרגיש תחושות בהתחלה. היא בתגובה לזה. ומה, אם תשימו לב, אין לכם שום הוכחה שהפרשנות של התחושה היא באמת התחושה עצמה. זה אומר, כשאני אומר, אני מרגיש מועקה. אני מקטלג עכשיו תיאור על תחושה, נכון? האם, איך אתה יודע שמועקה זאת התחושה הזאת? הלבשה. עכשיו, מה ההוכחה שלך? אם תיקח מועקה, תחשוב על זה, תחזור על זה, מועקה, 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 מועקה. אל תצמיד לזה שום דבר. מה זה? כלום. כלום. אז איכשהו, המחשבה קשרה את עצמה בזה שהיא הלבישה לאיזה תחושה, והיא בטוחה שמה שהתחושה שהיא מפרשת מועקה, היא התחושה האמיתית. זה הדבר באמת, שזה מועקה. אבל מה אם משהו פחות מופשט ממועקה כמו כאב? אותו דבר. אז אם ניקח תחושה... או כעס? כן, אותו דבר. ניקח תחושה, ואנחנו ניקח מחשב, פרוגרם, כל פעם נחליף, התחושה היא ככה, כן, היא בתנועה, ועכשיו נתן לזה כעס, קליק, נחליף סלייד, מועקה. אבל לא רואה, כאב, כאב פיזי. כאב, נחליף סלייד, אתם יודעים מה? זה יהיה אותו דבר. זה מחשבה וזה מחשבה וזה מחשבה וזה מחשבה. אין לה שום משמעות ופרשנות. ברגע שהיא קשרה את זה לתחושה, היא הלבישה על זה עכשיו מלא סיפורים. מה זה אומר, איך זה קרה, איך זה משפיע עליי. אני לא אוהב את זה. רק אם אני, מה עשיתי? אני מנטרל עכשיו. בלי שום, נחתוך את כל הסיפורים והאמוציה. רק נשים את ה... במחשב, קליק תמונה, שזה רק, מה זה מועקה? הרי מישהו, אני לא יודע אם יצא לכם, רק יום אחד שהייתי עם איזה אדם, אז הוא אמר לי, אני התרכזתי שהגוף זה לא אני.
אז הוא אמר לי, היום, תחזור כל היום, אני הגוף, אני הגוף, אני הגוף. בדיוק הפוך. הוא, מה הבא? עבד עליי. הוא בא לי בדיוק הפוך. לא רציתי, בגלל שפחדתי להרגיש את התחושות של הגוף, אז אמר תודה, הכי היא רוצה לחזור ולהאמין שהיא לא הגוף. שזה רק שלב מאוד התחלתי בעבודה הפנימית שלה. כן? למה? כי היא מבינה או מדמיינת שהגוף הם כל הצרות שלה, לא? מה המחשבה אומרת? אני הגוף, וזה המקור של כל הבעיות שלי. אני צריך כסף בשביל הדבר הזה, אני צריך אוכל בשביל הדבר הזה, אני צריך תחזק את הדבר הזה. איך מה שקורה לי בגוף הוא גורם לי סבל, וזה כיסוי לראות שהמקור של הכל זה המחשבות, זה בכלל לא הגוף. אז מה הוא בא? הוא עשה לי הפוך טריק. הוא אמר לי, תתרכז, אני הגוף, אני הגוף, אני הגוף. בגלל שבתוכי היה יכולת מיקוד, כל היום הייתי ממש ממוקד אני הגוף. מה חוויתי? כאב. לא חוויתי בכלל את הגוף. חוויתי שזה רק מחשבה ואין לה שום משמעות. אם המחשבה לא זזה, אני גוף, ומה זה אומר? ואתה רק מתרכז על זה, זה כמו מחשבה, אני תפוח, זה יהיה אותו דבר, אם אין לי שום אסוציאציה לזה. אם אין לי שום כישורים של עוד מחשבות לזה, אין. זה כמו כל המחשבות הן אותו דבר, רבותיי. מה שקורה, המחשבה עושה כישורים כתוצאה מזיכרון לכל מיני חוויות שהיא אומרת הן אמיתיות. ברגע שהיה בתוכי את היכולת כתוצאה מריכוז לחתוך את זה, כי המחשבה לא זזה לעוד מחשבות, מה חוויתי? שאין לזה שום משמעות. משמעות. כלום. זה הפך בעצם למנטרה. זה הפך לחזרתיות. זה הכל מה שזה הפך, וזה גילה שהמחשבה ריקה. אם לא קושרים לה שום משמעות אליה. עכשיו ניקח אותו דבר. איך אתם יודעים, כשאתם חווים כאב, הרי כאב זה מחשבה, לא? אם לא קטלגתם את זה כאב. דבר שלילי כאילו. אם לא מקטלגים את זה כאב, מי שהיה בריטריט, זיהה, כשעבד עם התחושות טיפה, ולא זזים בסטילנס, זה לא אומר שזה גם מה שיהיה בריטריט הבא, שלא זזים בסטילנס. אין התחייבות. שלא זזים בסטילנס ועולה תחושה, איך שהמחשבה מקטלגת כאב, התחושה מועצמת ויש תגובתיות לתחושה. אם לא מקטלגים את זה, היא בתנועה, אנחנו לא יודעים. איך אתה יכול לא לקטלג? אז יש כל מיני צורות שמתרגלים עם התודעה, שמאפשר לך הבזקים לראות מה, לחוות מה זה לא לקטלג. Okay. יש, בעצם זה מאפשר לתודעה לעבור איזה חוויה שתהיה לה הבנה לגבי המנגנון של עצמה. Okay? זה עדיין לא אומר שאת תחווי את מי שאת, רק זה יגלה בתוכך את המנגנון שהוא מתעתע ולרוב האנשים הוא לא נגלה. זה אומר, התודעה מתעוררת מהאשליה, היא מוארת, משהו מאיר לה את התעתוע שקורה בתוכה. כאב זה רק מחשבה, רוב האנשים בכלל לא מזהים את זה, שאין מחשבה, אין בכלל כאב, ואם לא מקטלגים את זה ככאב, אז אין תחושה שגם התודעה בתגובה אליה, אין. עכשיו, מה קורה? מה ההוכחה של מישהו כשהוא אומר שזה תחושה מסוימת? מה ההוכחה שלכם שהמחשבה שקטלגה או פירשה את התחושה, שזה באמת התחושה? מה ההוכחה? אנחנו מנסים למצוא איזשהו מכנה משותף להגדיר תחושות אצל כולנו בעצם.
בסדר. אנחנו אומרים כעס, אז אנחנו מתייחסים לסוג של תחושה, ואחר משייך את זה לסוג... רק אנחנו פה עזבנו את האחר, עכשיו זה רק בינך לבין okay. עצמך. איך אני יודע שהמחשבה, כשאני אומר שהתחושה הזאת מסוימת, היא עצב? הרי כשיש תחושה, ההרגל הוא, המחשבה תפרש את זה, היא תקטלג את זה, היא לא יכולה להשאיר אותו ניטרלי. מה, תחושה בגוף? כן. כן. אני חווה איזה משהו פה, ואני אומר, אני חווה מועקה. איך אתה יודע שהפרשנות, המחשבה הזאת, זאת באמת תחושה הזאת? פרשנות בלבד. עכשיו. כן, אנחנו מבדילים בין סוגים שונים של תחושות, ואנחנו מצמידים לכל תחושה שם. עכשיו אני אחליף את כל התחושות, יישארו אותו דבר, רק אנחנו נחליף את השמות. נקרא למועקה שמחה? לא משנה מה. לא משנה מה. זה יהיה, זה, התחושה נשארת אותה תחושה, התווית השתנתה. נכון. אז האם התווית בעצם באמת מגדירה את התחושה? הוא היא רק אשליה, או מה שאנחנו קוראים הלבשה. היא מלבישה תכונות, תיאורים על אובייקט, שזה התחושה, שלאובייקט, לתחושה עצמה, אין את התכונות האלה. אתמול נגענו בזה, מה זה הלבשה. עכשיו אנחנו יכולים לסגור את זה, איך זה מתבטא מול התחושה, כי אחד הדברים שהמחשבה בעצם בתגובה, היא מאמינה שהיא בתגובה לתחושות. זה לא מדויק. מלבשה. היא בתגובה לתיאורים שהיא מלבישה. כי היא מאמינה שמה שהתיאורים שהיא מלבישה, היא התחושה העצמה. וזה לא אמת. כן? התודעה הרי בתגובה רק למחשבות. כי היא נצמדת למחשבות, רק. זה אומר, מחשבה יכולה להיצמד רק לעוד מחשבה. אז היא בתגובה למחשבות שהיא אוהבת, והיא בתגובה למחשבות שהיא לא אוהבת. ברגע, כן, ברגע שהיא מלבישה את השם הזה, שזה רק מחשבה, על התחושה, היא בעצם לא בתגובה לתחושה בכלל, זה רק קורה כל כך מהר. היא בתגובה למחשבה. רק מה, היא לא בחנה לעולם, אם הקטלוג של המחשבה הזאת היא באמת התחושה עצמה, או שהיא מלבישה תכונות על התחושה, של התכונות של התחושה אין את התכונות האלה. בדיוק כמו שהיא אומרת, אני שמח בגלל האוטו הזה, ואני עצוב בגלל שגנבו לי אותו. אני לא שמח ולא עצוב בגלל האוטו. אין לאוטו שום שמחה ושום עצב. אותו דבר, תחושות. אם תפנימו את זה, ותבחנו את זה, ותוכלו דרך הבחינה שעשינו בכל רם, בפנים לעשות את זה, מה שקורה, מתפוגג את המשמעות והאמיתיות של הקטלוג נעלמת, ואז התחושה במלא, גם אם היא נשארת, למרות שהיא בתנועה, אתה בעצם חופשי מתגובתיות לקטלוג, כי לתחושה במילא התודעה לא בתגובה. הבנתם? לא ממש. זה נשמע הזוי. תקשיבו, זה מוקלט? כן, כן, זה צריך לחזור על זה, להקשיב על זה שוב. תופס. זה ביוטיוב, אתה משתמש בקטלוג. זה מילה מוסכמת לתאר רגש שמחשבה הלבישה עליו משהו. ובעצם המילה הזאת שהיא כאילו כללית, היא בעצם אישית לכל אחד. כן, היא לא כללית. לא, אבל אם אתה אומר מועקה, זאת אומרת, זו מילה שמוסכמת לאיזשהו דבר לא מוגדר שאתה מרגיש. כאילו זה נותן לך... רגע, בואי נעצור שם. כל הגדרה היא מושאלת והיא התהוותה כאמונה ממשהו חיצון. קולקטיבי.
למדתי לתת לזה שם, למרות שבגלל שהמנגנון עוד הפנימי של אני מזוהה עם גוף, הוא רוצה הנאה ונמנע מכאב, אז כשיש תחושה מסוימת, ישר המחשבה מקטלגת את זה כלא טוב. אחרי זה היא תתפתח ותיקח כל מיני הגדרות ותלביש את זה על התחושה עצמה. רק מה? לא היה לה את היכולת להתבונן על התכונה, על התחושה בלי לקטלג אותה ולזהות שהתחושה בלי קטלוג היא ניטרלית. שזה מחזיר אותנו שיש רק שלוש תחושות בגוף. טובה, לא טובה וניטרלית. ניטרלית זה כשהמחשבה לא מקטלגת את התחושה. פשוט לרגע יש מרווח וחשים את התחושה כמו שהיא. עצומת לב נמצאת, רק לא מולבשת מחשבה אחרי זה על זה. אז כל הפקירים האלה שהולכים על מסמרים ועל זה, זה פשוט תהיה במצב תודעה שהם לא מקטלגים את ה... או שזה משהו אחר? לא, לא חייב. לא חייב. לא, לא חייב. זה לא קשור. לא, הם יכולים גם לעבוד עם ריכוז מסוים, אז התשומת לב לא נמצאת. נכון, אם התשומת לב לא נמצאת, אז אתה לא מקטלג, זה אותו דבר כמו שהיא אמרה בעצם. אתה לא חש בעצם. כי אתה לא מקטלג את זה. זה אותו דבר. זה כמו ש... נזכיר לי שפעם הייתי הולכת לרופא שיניים תמיד עם מוזיקה. כדי לעשות את התשומת לב. כי אז לא חשים אותה. נראה אהבת מוזיקה, אז יכלת להתמקד על המוזיקה. אבל למה בכל זאת אנחנו מקטלגים חלק מהתחושות כטובות וחלק כלא טובות? כי בעצם אני, אני נע מהעדפות. אוהב, לא אוהב. למה העדפות האלה קיימות? שהם גם במידה, לא? הוא החליט לזבור. לגוף יש שתי תחושות, או שלוש. דרך הגוף חשים, הנאה וכאב. חשים, תחושה נעימה או פחות נעימה. כי גם עכשיו, כשיושבים, יש משקל, ובעצם אם יושבים מספיק זמן, יש איזה לחץ נוצר. אבל אין ממש כזה. ואז הלחץ הזה, בעצם הוא לא נעים כתוצאה מזיכרון כשחושים מהלחץ הזה. כן? אז זה נוצר מאוד בזמן, אפילו יכול להיות ברחם, מספיק שנניח האמא ככה, ויש לחץ, ואחרי זה היא ככה. משתחרר הלחץ, כבר יש זיהוי בין דחוס יותר או לחוץ פחות. מה העובר מעדיף? הנה עכשיו הוא מתחיל ליצור לעדפות. אלון, זה גם למידה לדעתי, לא? נגיד ילד בוכה, אז אומרים לו, אוי, אל תבכה, לא נורא, וזה, אתה לומד שבכי זה משהו רע. זאת אומרת, אם לא היית, כשילד בוכה, אף אחד לא היה מתייחס לזה, לא נותן לזה. אז הוא לא היה מקטלג את זה בשום צורה, זה לא... כן, זה בעצם... כאילו פירושים המורגלים של... כולו ואמונות. כן, כל מערכת האמונות היא חיצונית. היא לא פנימית, היא מושאלת מבחוץ. לא מקורי בכלל. זה אומר, למרות שהאגו מאמין ורוצה להאמין שהוא מאוד מקורי, הוא לא מקורי בכלל. בגלל שהוא מבין שהוא לא מקורי, הוא חייב לעשות... טריידמרק על כל דבר שהוא עושה, שזה יהיה שלו. כי הוא לא מקורי, שום דבר לא מקורי, שום דבר לא שלו, אז הוא מנסה לנכס לעצמו כמה שיותר דברים. ככל שיש לו יותר דברים, הוא מאמין שהוא יותר שלם. רק מה, הוא חווה יותר פחד, כי זה האשליה שזה משלים אותו, נכון? כי הוא חלק אשלייתי, הוא חייב לאסוף הרבה חלקים, כי הוא מחפש את השלם. רק ברגע שהוא אוסף חלק, הוא מבין שהוא יכול גם לאבד אותו, זה לעולם לא משחרר אותו מפחד. ברגע שהוא יבין
שהוא צריך להפנות את המבט חזרה אל השלמות, וזה לא הוא, זה אני, זה מי שאני באמת, הוא בעצם מתחיל לחזור, כי כשהוא מתחיל להיעלם לתוך השלמות, הוא לא חווה סבל. ואז קורה מהפך כשהתודעה באופן טבעי נמשכת לנוח בתוך הדממה. לפני זה, זה לא טבעי. וגם יש עוד דבר שקורה בתהליך שהוא מאוד אולי יכול להיות לעזר, שקורית עבודה והכרה בתוך עצמך, בלי שאתה מבין ויודע אפילו. זה אומר, זה הרבה יותר סמוי ועדין ממה שהתודעה מבינה. יותר ויותר אתה פתאום חווה את עצמך, ופחות ופחות מזדהה עם המחשבות, ולא מגיב ומאמין שהמחשבות אמיתיות, בלי שאתה מבין בכלל נכון. מה באמת קרה. וזה הולך ומתעצם ומשתבח ו... עם העבודה, עם ההקשבה. כן, עם החקירה לתוך עצמך. כן. כן? אז ככה ניתן גם להימנע מהקטלוק בסופו של תהליך. זה קורה באופן ספונטני הדברים האלה. זה אומר, יש לך פחות מחשבות, אתה יותר במצב טבעי, חסר מחשבה, כי אתה חווה את עצמך, ומי שאתה לעולם הוא חסר מחשבה. המחשבה נעה בתוך עצמך, רק זה לעולם לא נוגע בך. אז אתה עם פחות מחשבות, אתה חווה את השקט שלא זז ולא משתנה. אתה חווה שכשמחשבה מתחילה זה רק אשליה. כי לפני התחלת התנועה חווית את עצמך, והעצמי הזה לבדו קיים. אתה רואה שכשמתחילה המחשבה רק אז העולם מתחיל. וכשהמחשבה נעלמת העולם נגמר. הכל נהפך להיות מאוד ויביד ובהיר, ולא יותר אילוסיב. בהתחלה זה מאוד מטעטע, איך זה יכול להיות שהעולם הוא רק במחשבה. ואז ככל שאתה חווה ורואה, זה אפילו אין לך תהייה שזה בכלל יכול להיות אחר. אז התהליכים קורים והם לפעמים הם סמויים, אתה לא יודע על איזה רובדים זה עובד וכמה עמוק זה מושך את התודעה פנימה. לכן לפעמים אנשים משתפים ואומרים לי, אני עושה עבודה וזה לא עובד לי. אני מצביע, אתה לא...